ערב טוב, אחר הצהריים טובים. אני אולי קודם אפתח בכמה מילים על עצמי ואחר כך אגש לנושא שעליו התבקשתי לדבר. אני הייתי טייס קרב בשנות ה-70 ונפלתי בשבי ביום השני למלחמת יום הכיפורים בסוריה. הייתי שבוי 8 חודשים, מתוכם למעלה כ-4.5 חודשים שהייתי בבידוד, בצינוק, תקופה שהייתה מלווה בחקירות ועינויים מאוד קשים. לאחר מכן כבר היינו יחד כל הקצינים, ואז כמובן התמונה השתנתה. היום אני משמש בתפקיד של יושב ראש עמותת ערים בלילה, עמותה שחברים בה כ-600 פדויי שבי, ממלחמת העצמאות ועד גלעד שליט, והדברים שאני אומר הם בעצם כולם מנקודת מבטי האישית, אני לא עשיתי שום מחקר או משהו כזה, חלקם מניסיוני, כשבוי או כפדוי שבי, והרבה מדברים ששמעתי מחבריי, וגם כמובן בגלל שהתעניינתי בנושא, קראתי לא מעט על הדברים. אני רוצה לומר שבשונה ממה שכאן מיטל הציגה, אני לא רואה את הדברים בנושא יחס החברה הישראלית לשבועים כמשהו, הייתי אומר אפילו תהליכי, שאפשר לתחום אותו באיזשהו רצף היסטורי. אני כן רואה איזושהי אמביוולנטיות בחברה, הן ביחס לנפילה בשבי והן ביחס לשבועים. וכבר במלחמת העצמאות, אני מניח שאנשים מכירים כאן את סיפור ניצנים והדף הקרבי של אבא קובנר, שבו, חטיבת גבעתי, שאבא קובנר היה הפוליטרוק שלה, שבו הוא כותב בין היתר, כל עוד חי הגוף והכדור האחרון נושם במחסנית, חרפה היא לצאת לשבי הפולש, חרפה ומוות. והסיפור הזה נמשך. וידוע המיתוס של אורי אילן, זאת אומרת במובן מסוים יש כאן ההתאבדות של אורי אילן שעומדת מול חבריו מאיר מוזס ומאיר יעקובי שחזרו מהשבי והועמדו למשפט. ואגב ככה באותה תקופה כל סיפור המשפט צונזר לחלוטין, הם הועמדו למשפט על שני דברים, אחד על עצם הנפילה בשבי ושניים על בגידה במולדת, כאשר לו הסיפור היה ידוע ומתפרסם במלואו, להערכתי היו אמורים לקבל צלש, כי הם תכננו לפוצץ את עצמם יחד עם אותו מתקן ההזנה שהם חשפו בפני הסורים, אלא שהמנגנון וחומר הנפץ לא פעלו שם. ובהתייחס רגע ככה בהערת שוליים לסיפורו של אורי אילן, תאמינו לי, מניסיוני האישי, אני אומר לכם, הפתרון הקל ביותר בשבי זה מוות. הרבה יותר קל למות בשבי מאשר לשרוד את השבי. סיפור הנחלאים שאת התייחסת אליו, מיטל, ב-1982, ודובר לכאורה על התנהגות בלתי הולמת, על האופן שבו הם נפלו בשבי, אבל מעולם לא דובר על כך שנשלחו לשם קבוצה של טירונים עם הסמל תת על הכובע, אוקיי? אז כדאי גם את זה לדעת, כלומר לא נבדקה ולא נבדקה עד הסוף אחריות המפקדים ששלחו אותם לשם. ומה בדיוק קרה שם במערב? חבריי שחזרו משם, עד היום איש לא תחקר אותם על הנפילה בשבי. הר דוב הוזכר גם כן. לוחמי הר דוב שנפלו, אני לא אוהב אגב את הביטוי חטופים ואני אתייחס לזה מאוחר יותר גם כן בדבריי, איפשהו התגלגלה שמועה שהם יצאו לסחור בסמים. מי שהציל את כבודם אגב היו החיזבאללה מאוחר יותר כשפרסמו את הסרט, ועד התברר שלא סמים ולא יער. אז זה קצת דוגמאות למקרה של מה שאני קורא האשמת הקורבן, אבל מצד שני אנחנו מוצאים גם באמת סיפורים של שבועים שנתפסים כגיבורים, זה בוודאי חל על טייסים, אגב אני מודה ומתוודה ואני אומר את זה כטייס,
אין לי מושג למה עושים הנחה לטייס שמטוסו הופל, לעומת שריונר שהטנק שלו נפגע והוא עכשיו נמצא באיזשהו תהליך של הישרדות, או לוחמי המעוזים בתעלה שלחמו באמת בגבורה רבה ואחרים, אבל עובדה שכך הדברים נתפסים. ושוב, אם נגיע רגע לגבורה, כאשר חזרו שבועים במלחמת העצמאות, שני לדצמבר 1948, יושב כאן אהרון לירון, אולי הוא יודע מי היו אז אותם שבועים שחזרו, אומר דוד בן גוריון, עם ישראל מקבל פניכם בהוקרה ובאהבה, סבלכם ואיסוריכם לא היו לשווא, ותישאו אותם בגאון. כלומר, אנחנו מוצאים כאן לעניות דעתי, גם את הפן הזה של מה שאני קורא האשמת הקורבן, וגם את הצד של, נקרא לזה, הגבורה או התייחסות לשבועים כאל גיבורים. הנושא של שחרור ופדיון שבועים. קודם כל, כדאי לדעת את העובדות ואת הנתונים, אבל מדינת ישראל באמת מאז ומתמיד התייחסה לנושא של שחרור ופדיון שבועים, כערך מאוד חשוב, ותמיד, מאז ומעולם, המספרים היו חסרי פרופורציה לחלוטין. לדוגמה, במלחמת העצמאות, אגב, מישהו יודע כמה שבועים, אני לא אשאל אותך, אהרון, אתה בטח יודע, כמה שבועים ישראלים היו בארצות ערב במלחמת העצמאות? כמה? לא שומע? קרוב ל-1,000. רק בירדן היו כמעט 700, מתוכם כ-100 נשים היו בשבי. כן, כן, אני אומר, גוש עציון, העיר העתיקה, גזר, אנשי נעריים שישבו בשבי, ועוד, היו קרוב ל-100 נשים, אגב, באותם שנים בשבי. בכל אופן, מול אותם כ-1,000 שבועים ישראלים, שוחררו כ-6,000 שבועים ערביים. במבצע קדש, יושב כאן יונתן אתקס, השבוי הישראל, היחיד שנפל בשבי במבצע קדש, הוא שוחרר עם עוד 3 שנפלו כמה תקופה מסוימת לפניו, מול 5,000 שבועים מצריים. וככל, מה? כמעט 6,000. אוקיי, אבל אלה המספרים ואלה סדרי הגודל. בכלל, כל סוגיית המחיר עלתה לראשונה אחרי מה שמכונה עסקת ג'יבריל, ואני אתייחס לזה בהמשך. בכל אופן, מדינת ישראל פעלה לא פעם במבצעים צבאיים לשחרור שבועים. היה את מבצע גיל בשנת 1954 לשחרורו של יצחק ג'יבלי מהשבי בירדן, סיירת יחידה 101, אז הם עוד היו. תקפו את תחנת משטרה ולקחו בשבי שוטרים ירדנים, שאחר כך הוחלפו. ביוני 1972, מבצע ארגז, סיירת מטכ"ל, לוקחת בשבי קצינים סורים בגבול הלבנון, ואחר כך נעשה הסכם לחילופי שבועים עם 3 טייסים שהיו בשבי בסוריה. נחשון וקסמן, מבצע חילוץ שנכשל, ניר פורז נהרג שם, הסיפור מוכר. מאידך, היו מקרים של השארת שבועים בידי האויב במשך שנים. המקרה הארוך ביותר זה מה שמכונה פרשת עסק הביש בשנות ה-50, כאשר ב-56 במבצע קדש, כשהיו בידינו למעלה מ-5,000 שבועים מצרים, ביניהם האיש ששפט אותם, דיגווי, או לא יודע איך קוראים לו, האיש ששפט אותם היו בידינו וישראל אפילו לא ביקשה אותם. היו לזה כנראה סיבות פוליטיות, אבל לא ניכנס לזה. שבויי מלחמת ההתשה במצרים, טייסים, ולא רק טייסים, שהיו שמה באוגוסט 1970, כשנחתם הסכם הפסקת האש, ישראל אפילו לא ביקשה חילופי שבויים. אני אצטט מספרו של רן פקר, שהוא כותב, הוא היה מפקד טייסת 201 אחרי ששמואל חץ נהרג, אנו המפקדים והלוחמים קלנו את זעמנו, ליבנו היה עם משפחות הנופלים ועם שבויינו שלא נכללו משום מה בהסכם הפסקת האש. כלומר, גם כאן אנחנו רואים מצב של מצד אחד מבצעים צבאיים לשחרור שבויים,
מצד שני, השארת שבויים לאורך שנים, את ההסבר, אולי הסוציולוגים או אחרים ידעו לתת, אני לא. קו השבר, לדעתי, בכל הסוגיה הזאת, היה ללא ספק מה שמכונה עסקת ג'יבריל, ולאחר מכן רון ארד והדברים קשורים אחד בשני. כי רבין היסס בנושא רון ארד, כי כבר היה הסכם סגור למעשה, כי הוא חשש מהדיון הציבורי בשאלת המחיר, שכמו שציינתי, עלה רק לאחר מה שמכונה עסקת ג'יבריל. עכשיו, עוד כמה דברים שאני רוצה להתייחס אליהם. אחד, מה שאני מכנה הפרטת השבי. דיברה על זה במובן, במידה מסוימת, מיקי גולדווסר, שבמידה מסוימת השבי נתפס כבעייתו הפרטית של השבוי ומשפחתו. ובמובן מסוים זאת בעיה של המשפחה, ואגב, הסיפור של משפחות שמעורבות ופועלות לשחרור בניהן, התחיל גם כן במלחמת העצמאות. אנחנו לא חידשנו בזה שום דבר. השיא אולי היה דווקא לעניות דעתי, כן במלחמת יום הכיפורים, אלא שאז לא הייתה תקשורת כל כך דינמית וכל כך שמשדרת אירועים בזמן אמת, ויושבת כאן יונה רוחלין חסון שעשה עבודת MA על הנושא של פעילות המשפחות, משפחות השבויים בסוריה, שמאוד מאוד ייתכן שאלמלא הפעילות שלהן ואלמלא הנרי קיסינג'ר שהיה אז מזכיר המדינה האמריקאי, אני לא הייתי חוזר אחרי 8 חודשים, אלא אולי הרבה יותר שנים לאחר מכן. וגם כאן מספר דוגמאות, אסתר עיני, שבעלה מנחם היה שבוי במלחמת ההתשה, בספר חוץ מציפורים של עמיה לייבליך, מציינת שהיא נפגשה עם גולדה מאיר, וגולדה, היא כותבת, הראתה לי תמונה של אחת מפעילות העלייה מרוסיה, ואמרה לי, מה זה, ממתי אישה עברייה לא תדע לעמוד בסבל? הרגשתי כל כך קטנה לידה. אמרתי לעצמי, אז מה בכך? יש כאן 6 נשים בודדות. האם זו בעיה לאומית? וזאת אולי השאלה, האם השבי היא בעיה לאומית או בעיה פרטית? לעניות דעתי, באירועים האחרונים, גם של רגב, גולדווסר ובוודאי שליט, זה נתפס כבעיה פרטית. החברה מתגייסת לעזור, בדיוק כמו שהיא מתגייסת לעזור לחולי סרטן במצוקה או לאחרים, אבל הבעיה היא פרטית שלהם. הביטוי הבולט ביותר לדעתי זה חוק מימון הוצאות למשפחות שבויים ונעדרים. זאת אומרת, מדינת ישראל אומרת למשפחות, אתם תפעלו, אנחנו נסייע לכם בכסף. אוקיי? ולא המדינה אומרת, אנחנו נפעל, ואם נמצא לנכון, אנחנו גם נדע להפעיל אתכם. ויש עוד, למשל, בתגובה לביקורת שאתם העליתם מיקי כלפי משרד החוץ, אומרת ציפי לבני, שהייתה אז שרת החוץ, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו עוזרים למשפחות כמה שהם מבקשים. שוב, משרד החוץ עוזר למשפחות ולא להפך. ועוד בעניין השיח הציבורי, הזכרתי כבר את שאלת המחיר, אני רוצה כאן לדבר על אריתמטיקה מול ערכים. אחד הדברים שלי הפריע, ואני הרביתי להשתתף בהפגנות ובהצהרות למיניהם, ממש החל מחודש אחרי שגלעד שליט נפל בשבי, ואחר כך רגב וגולדווסר, מאוד מפריע לי, א', הביטוי עסקה, כשאני הייתי בשבי, אף אחד לא דיבר על עסקאות, דיברו על הסכמים. עסקה מדבר בשפה אריתמטית, כמה שווה שבוי אחד שלנו מול כך וכך שבויים שלהם. אני אצטט אולי כאן מספר של אנטואן דה סנט אקזופרי, הספר טייס קרב. זה לא הספר המפורסם שלו, הנסיך הקטן, הוא כתב עוד כמה ספרים. הוא יוצא לטיסת סיור חסרת תוחלת, צרפת כבר בתבוסה, זה ברור,
ספק אם הוא יחזור משם בכלל מהטיסה הזאת, הוא אגב בשלב מסוים לא חזר, ואם הוא יחזור לא יהיה מי שישתמש במידע שהוא מביא, והוא שואל את עצמו למה אני עושה את זה בכלל. והוא כותב בין היתר, גדולתה של התרבות שלי היא בכך שמאה קוראים חייבים לסכן את חייהם כדי להציל קורא יחיד שנקבר. הם מצילים את האדם, האדם במובן של ה-human, של ה... ובפרפרזה על הדברים הייתי אומר שגדולתה של התרבות שלנו, שמאה חיילים שלנו חייבים לסכן את חייהם כדי להציל חייל אחד שנפל בשבי. בכל אופן, מנקודת מבטי האישית, אני נשאלתי פעם על ידי עיתונאית, אם כשהייתי בשבי, האמנתי שאני אחזור. ואני עניתי לה, אני לא האמנתי, אני ידעתי. ספק אם גלעד שליט ידע שהוא יחזור, כי עצם הוויכוח הציבורי בסוגיה הזאת, לדעתי, מקטין מכושר עמידתו של השבוי בשבי, ומחליש את החברה הישראלית, אני כבר מסיים, אני מרבה להרצות ולהופיע בפני תלמידים, אני לא חושב שזאת פאניקה, דוקטור אודי לבל, אני חושב שזאת חרדה אמיתית של בני נוער שרואים מה מתרחש בציבור, שרואים את גלעד שליט בשבי למעלה מחמש שנים, ושואלים מה יקרה אם חלילה אני אפול שם. והם שאלו אותי את השאלות האלה, הם שואלים גם היום כשאני מרצה בפניהם, ואני חושב שכשאנחנו מעמידים על כף המאזניים, את השאלה האריתמטית, אנחנו מתים, השאלה צריכה להיות השאלה הערכית, כלומר, מה הערך, ואקזופרי ביטא בצורה היפה ביותר לדעתי, את אותם ערכים שאנחנו מדברים עליהם, כמו ראות, כמו אחוות לוחמים, ואלה הדברים החשובים באמת, ולא עוד שבוע, עוד אסיר חמאס או פחות אסיר חמאס עם דם על הידיים.